קבלו בבקשה את מיכאל דובינסקי, מומחה טכנולוגי, ואת שירה קמחי, מנהלת לקוחות במגזר ההייטק. שלום לכולם. נתחיל ונודה למאסטר צ'יף. כן. מאסטר צ'יף, הכוכב הגדול של הילו 4, הלהיט החדש של אקסבוקס. אז באמת אנחנו שמחים להיות כאן, אני ומיכאל. בבקשה, דבר מיכאל, אני מקשיבה. טוב, תודה רבה שירה. אז באמת אחרי הרבה עבודה מאומצת פה בישראל, אנחנו שמחים ונרגשים להשיק בפניכם כאן היום, ברגע זה, את האקסבוקס 360, לראשונה בישראל באופן רשמי. שדרך אגב, הפכה השנה להיות קונסולת המשחקים הנמכרת ביותר בעולם. עכשיו, שירה, מה זה אומר תכלס באופן רשמי? מה זה אומר באופן רשמי? זה אומר שאקסבוקס מגיע היום לישראל עם חוויית בידור עשירה וחדשה, עם אחריות של מייקרוסופט כמובן, חשוב עם מאוד. שירות, ותמיכה טכנית שיהיו לראשונה בעברית. ובנוסף לכל זה, מגיע היום לישראל גם האקסבוקס לייב. מכיר? בטח. מכיר. חיבור של... או, בבקשה. עוד כמה מכירים פה. בבקשה. חיבור של האקסבוקס לאינטרנט בעצם פותח בפנינו עולם באמת חדש של בידור ומולטימדיה בסלון ובכל המכשירים הניידים. אז בעצם מה שזה אומר זה שעם האקסבוקס לייב תוכלו לרכוש משחקים אונליין, לשחק עם חברים ברשת, לגלוש באופן מלא עם האקספלורר מהאקסבוקס, ועוד המון המון דברים מגניבים שעוד צפויים להגיע בהמשך. לגמרי. וגם באקסבוקס, כמו במכשירים האחרים, תוכלו להיכנס אל החשבון האישי שלכם, אותו חשבון מייקרוסופט, זה שנודד איתכם מהווינדוס פון, לטאבלט, לפי-סי, עכשיו גם לאקסבוקס. האמת שאחד הדברים שאני הכי אוהב בחשבון הזה זה את האבטר שלי. זה בעצם דמות שכל אחד מייצר וזה שתהיה דומה לו. כן, בדיוק, לא דומה. שתי טיפות מים, לא ראיתי כזה דבר, ever. אני יכול עם הסיבוב. כן, כן, זה מדהים, ממש דומה. מצד שני, תכף שלי, תכף תגיע לפה ותראה, זה דמיון אמיתי. מה שאני אוהבת בחמודה הזאת זה שהיא פשוט הולכת איתי לכל מקום ושומרת על כל ההישגים של כל המשחקים שלי. לא משנה מאיזה מכשיר שיחקתי, מאוד חשוב. נכון. לגמרי. טוב, אז בעצם כבר הרבה זמן שמדברים על החזון של 3 screens in a cloud, 4 כן. screens in a cloud, קיצור, מלא screens in a cloud. המון. שזה בעצם סנחן לי את העבודה הביתה, לא כזה נעים, את הבית לעבודה, קצת עדיף. יותר נעים. ועכשיו בעצם אני יכול גם להפוך את הסלון למרכז בידורי שמשולב עם עולם המחשוב. אז אם עד עכשיו ראינו איך הטכנולוגיה באה לידי ביטוי כמעט בכל המסכים, בואו נראה איך גם הטלוויזיה מצטרפת לחגיגה. טוב, אז האמת היא שהיום אנחנו יושבים, בטח קורה גם לך, בטח קורה גם לכם, יושבים בסלון, יש טלוויזיה, רואים טלוויזיה, משחקים בקונסולה, מסביב, טאבלט, סמארטפון, מלא מלא בלגן. השאלה היא, למה לא לחבר את הכל ביחד? אפשר, אין בעיה. בבקשה? אפליקציה, קוראים לה סמארט גלאס. סמארט גלאס, נעימה. בעצם אפליקציה שהופכת לא רק את המכשירים שלנו לחכמים יותר, אלא גם את הטלוויזיה הרגילה שלנו לטלוויזיה חכמה. טכנולוגיה שמאפשרת לנו חיבור חלק בין כל המכשירים. רוצה לראות? אני רוצה לראות, השאלה אם אנחנו מחוברים. נקווה שאפשר לראות. נקווה שאפשר לראות. נראה חשוך מאוד. כן, לא נראה לי. אוקיי. הנה רגע, נראה יותר טוב. סבבה. כעיקרון זה אפליקציה שאפשר להתקין אותה כבר היום, שלא כל כך רואים אותה עכשיו, אבל היו אמורים לראות, שאפשר להתקין על כל אחד מהמכשירים שלנו, על הטלפון, על הטאבלט, ובאמצעותה לשלוט על האקסבוקס, לנגן סרטים, לשלוט על המשחקים, להוריד תוכן, הכל. אוקיי, מגניב ביותר. את רוצה לראות עוד משהו מגניב? זה היה נורא נורא מגניב איך שראינו את זה. בוא נזרום עוד פעם. נניח, נניח ואני נוסע ברכבת. נניח. אוקיי? ורואה איזה סרט מתח, משהו מטורף. נגיד, תני דוגמה, זה משהו טוב שראית בזמן האחרון. מה, משהו מותח? כן. האמת? לפני יומיים היה פרק בדורה שבוץ הלך לאיבוד, היה שם סרט, חבל לך, אז הייתי בכל משפחה הייתה בטירוף. סבבה. דורה. זרום. אחלה. זרום. נזרום עם דורה. נניח, נוסע ברכבת, רואה דורה ובוץ. נגיד. סבבה.
מגיע לתחנה, אין מה לעשות, חייב לרדת מהרכבת. בקיצור, אין מה לעשות, צריך להפסיק את הסרט. מה עושים? מה עושים? רוצים להמשיך לראות את הסרט בבית מאותה נקודה? מתים. אין בעיה. בעצם מה שאני עושה זה אני פותח את האפליקציה של הסרטים שלי, ובעצם כשאני מנגן את הסרט, מה שאני עושה בצורה מאוד מאוד פשוטה, בשתי לחיצות, אני פשוט מזרים אותו לתוך האקסבוקס שלי. ובעצם מה שקורה, הסרט ממשיך מאותה נקודה. מה שיפה אבל בטכנולוג זה שהוא עושה את כל ההדגמה, כאילו בזה יוצאים, כן? אני אוהב את זה. הנה! והנה זה הצליח! ואנחנו רואים. יש לנו וידאו. שאני יכול להריץ את הסרט קדימה. לעצור אותו. בעצם לעשות כל מה שאני רוצה עם הסרט. מדליק. עשית את כל הפעולות, אני אדם. אז בסופו של דבר מה שעשית זה הזרמת הסרט, אפשר להזרים מוזיקה, תמונות, בעצם כל מה שאתם רק רוצים. נכון. כן. כל מה שצריך זה שנהיה באותה רשת אלחוטית ובצורה מאוד מאוד פשוטה, בכמה לחיצות על המכשיר, אני פשוט מזרים את הסרט מאותה נקודה לתוך האקסבוקס, אני עובר לספה, הסרט, הטלוויזיה, והכל ממשיך מאותה נקודה שעצרנו. טוב, נראה לי דיברנו מספיק. כן. מספיק. נראה לי שהגיע הזמן קצת לזוז, קצת לשחק, קצת לבלות, לעשות משהו יותר... יאללה, בכיף. יאללה. מה את מציעה? תשמע, אני מסתכלת עליך, אני מאוד אוהבת אותך, אתה יודע. נו. אבל אני מסתכלת עליך... זה הולך להיות רע. כן. לא, אתה, תקשיב, אתה לא בן הכי ספורטיבי כאילו בעולם. הייתי, הייתי. היית, יכול להיות, סבבה. בעברי. בעברך, כן, אני יש לי כבר... התמדה מאוד רצינית באי הליכה למכון, אבל בסדר, עזוב, כמוני כמוך. אבל באקסבוקס 360 יש משחק חדש ממש מדליק, בשיתוף עם נייקי, דרך אגב, שאולי יש סיכוי קטן שיצליח להזיז אפילו, לא נגיד מה, כאלה שלא זזים כמון. קצת סקפטי, אבל... אני איתך לגמרי. מוכן לנסות. אז תקשיב, צריך להדגים את המשחק הזה, אני מקווה שגם נוכל לראות את זה המסך, תכף נראה. לא נראה לי שכדאי שאנחנו נעשה את זה? לא, לא, ממש לא. אז אני ממש שמחה להזמין לכאן את מורן קורן פורטל, מדריכת נייקי מוסמכת. אתה רואה? ככה. שלום מורן. בבקשה. מה שלומכם? איזה כיף. מה העניינים? מה קורה? בסדר גמור. בסדר גמור, אפילו מתרגשת קצת, אבל ברור, כיף גדול. ברור, בצדק, בצדק. מורן, ספרי לנו קצת על הנייקי טריינר. אוקיי, אז הנייקי קינקט טריינינג זה שיתוף פעולה בין טכנולוגיית הקינקט של מייקרוסופט לבין תוכנית האימונים האינטנסיבית של נייקי. בעצם זה נותן לנו בסופו של דבר תוכנית אימונים ומדריך אישי אצלך בסלון, מבלי שתזוז מהבית. מדליק. זה כמו שאני אגיע אליך, מיכאל, ונתחיל להתאמן בבית אולי שלך. אולי זה יגרום לי להתאמן. אולי, אולי, אולי באמת. או, הנה אנחנו רואים את זה פה עכשיו, מורן. טוב, בואו תראו איך זה עובד. הנה המדריך האישי שלכם, אוקיי? איך שמעלים את המשחק הוא כבר מתחיל לדבר. הנה פה הוא קצת מסביר על האימון, על אופי האימון. אני מתחילה בחימום קצר. הוא מזהה אותי. ידיים על הראש. בבקשה. ומתחילה. לא רע, לא רע. את זה אני יכול לעשות. אפ, אפילו מתקן אותי. לאט, לאט. אוי, מורן, מה זה המספרים האלה שם? מצד שמאל, למטה, המספרים שרצים. כן, זה בעצם הנייקי מיילס שלי, זה נקודות נייקי שנצברות לי לחשבון. אוקיי. חשבון הכושר ומדד האנרגיה. וזה מסתבר לחשבון האישי שלי של נייקי. התחממת? התחממתי, ואחרי קטע החימום, אנחנו נמשיך, וזה בעצם מה שיפה פה זה שהבינו שקהל היעד שלנו, אז צריך קצת לשעשע אותו, אוקיי? אז שזה יהיה מעניין, יש עכשיו מאחוריי זכוכיות שאני כל הזמן צריכה לעלות, לרדת, לקפוץ על הרצפה, הצידה, להשתמש בכל הזוויות שיש לנו בגוף ולעבוד חזק. נשמע מגניב, בכבוד. יאללה, לכי על זה. בכבוד, תודה. לכי על זה, קפצי, תעשי, אנחנו... אוקיי. אוקיי. מתחילה. זיהה אותה. זיהה אותי? כן. 3, 2, 1, start. אוקיי. או, או, או. טוב. טוב, או. האמת שזה נראה ממש מגניב. כן. תצאי. למטה. יאללה. לא רע, לא רע. הייתי אומרת. Halfway there, keep going. אני לא שוברת כלום. Almost there. Keep it together. כמעט שבוע. ואחורה. Oh, זה. Keep going.
board tight. Try to stay on the line. Try not to move back and forth too much. כמעט. יפה מאוד. אהבתי, אני מעניין, כיף. ודרך אגב, אמרו לי לשבור זכוכיות, כן? אז שלא תחשבו ש... כן, שלא יהיו יבנות פשוט, אנחנו ביקשנו ממנה לשבור זכוכיות. מורן, תודה רבה רבה. תודה רבה, מורן. תודה לכם, תהנו. קבלו בבקשה את שלי לנצמן, סמנכ"ל Enterprise Services. תודה רבה למיכאל ושירה שהפגינו את האקסבוקס בהכרזה שלנו היום, תודה רבה. ותודה לרקדנים שרקדו מאוד יפה. בבית אני עושה את זה בלבל הרבה יותר גבוה. בתחילת האירוע הזמינה אתכם סיגל לצאת איתנו למסע של גילוי עולמות חדשים, מלווים בהרבה חוויות ורגעים מרגשים. רגע לפני שאנחנו מסיימים ויוצאים לעולם עשיר ומגוון יותר, אנחנו רוצים להודות לכם שהגעתם לכאן היום לשמוע, לראות ובעיקר לגלות. לגלות עולם חדש, עולם עשיר בהזדמנויות לכל ארגון, עסק ובעצם לכל אחד. אנחנו רוצים להודות לשותפים שלנו שעושים איתנו דרך ארוכה ומיוחדת. באמת מגיע להם מחיאות כפיים. וחוגגים יחד איתנו היום וכל השנה את ההשקות החדשות והמסירות שיש לנו ואת הפתרונות והמוצרים החדשים שלנו. אתם מוזמנים מכאן להמשיך וליהנות בתערוכה בביתן 10 למבצעים המיוחדים שיש שם, כולל בחברת בג. ואנחנו מאוד מאוד מקווים שנהניתם ושבאמת פתחנו בפניכם עולם רחב יותר. תודה שבאתם, המשך יום נפלא לכולם. עוד דבר אחד. אמרנו שאנחנו מכריזים היום את אקסבוקס, ולא נשאיר אתכם בלי להרגיש אותו. אז כל מי שרוצה מוזמן לצאת מהדלתות פה למתחם האקסבוקס שפתחנו עכשיו ולגעת במוצר החדש. תודה רבה לכולם.